היקפי עוני בישראל כל כך גדולים, עד שלעיתים נדמה שאין מה לעשות, שככה זה. אז אחרי שבפרקים הקודמים שאלנו מי הוא אני, מה הוא אי ביטחון תזונתי ומי אחראי לתיקון המצב, נסיים עם שאלה פרקטית. מה אפשר לעשות? מה שאנחנו עושים בלקט ישראל זה בעצם מעבירים את המזון במקום שיש בו, יש אותו הרבה ובשפע, למקום שהוא חסר. אנחנו אוספים ממקומות שמזון לא מנוצל, ואם לא היינו אוספים אותו היה נזרק. אנחנו אוספים למעלה מ40,000 ארוחות רק מהצבא כל חודש. תוצרת חקלאית, מסעדות, מפירות וירקות שחקלאים שגידלו לא יכולים למכור אותם בדרך כלל מסיבות כלכליות שלא שווה להם. קוראים לנו, אנחנו באים, אנחנו אוספים מהשדות שלהם, אנחנו אוספים מבתי האריזה, מעבירים למרכז הלוגיסטי שלנו ומשם לנזקקים. כן, כן, לבנייה, לא, לא להריסה. כן, כן, לבנייה, לא, לא להריסה. ישנה אסטרטגיה של המחאה, וגם היא הביאה להישגים, לא חילצה את כל האנשים מעוני, אבל הביאה הישגים במאבקים שונים ושיפרה תנאים באמת למשפחות היחידניות, במאבק הנכים. אני לא חושבת שמאבק אלים הוא מאבק מנצח. ושוב, גם תלוי כמובן איזו אוכלוסייה, יש פה הבדל בין האוכלוסייה היהודית לאוכלוסייה הפלסטינית בישראל, שכלפיה נוהגים באמת ביתר אלימות. למרות שכמובן בנושא של העוני היא דרישה כללית, היא אינטגרלית, היא אינטגרטיבית, המאבקים פה הם מאוחדים. תקשורת עצמאית היא אסטרטגיה מאוד חשובה בכל חברה דמוקרטית. היא לא משרתת את האינטרס של הון שלטון, אלא בעצם היא משרתת את האינטרסים של האזרחים. באמצעות הכתבות שהיא מייצרת, ניתנת במה וקול לקבוצות מוחלשות, לקבוצות מודרות או לקבוצות מושתקות, שאינן מקבלות לא מקום ולא נראות בתקשורת המיינסטרים. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? בוא ניקח לדוגמה את הטלוויזיה החברתית, היא יוצרת כתבות שמתמקדות בעוני. היא חושפת את המנגנונים החברתיים שמקבים עוני בחברה הישראלית. והיא מביאה את המידע הזה לידיעת הציבור הרחב. דיברתי עם אמא אחת שאמרה לי, זאת אומרת, אני לא רוצה שיעזרו לי, אני לא רוצה להיות נזקקת, אני רוצה שיתנו לי את מה שמגיע לי. תאמין לי, אני איתך, זה מדיניות אפלה, זה מדיניות נוראית של קיזוז מזונות. זה מזונות, ידעים, זה האוכל של הילדים שלה. תקשורת עצמאית מביאה את הקולות האלה לידיעת הציבור, היא בעצם מעודדת, היא נותנת מידע ומעודדת אקטיביזם חברתי. תרבות, אומנות וקולנוע הם כמובן כלי לביקורת, להצגת סיפורים כאלה ואחרים. היתרון שלהם שהם בעצם פונים לרגש, ללב, יודעים לספר סיפור בצורה כזאת שלעיתים היא כובשת את הקהל, נוגעת לו. יכול להיות שכשאוכלוסיות עניות, שיראו סרטים שקשורים בעוני, שיראו סרטים שקשורים ברעב, שיראו גם סרטים איך אפשר להתמודד עם זה, הם אמצעי שבהחלט יכול לקדם אג'נדות חברתיות שקשורות ברעב, עוני וחוסר ביטחון תזונתי. יש 2.5 מיליון עניים בישראל. זו אוכלוסייה ענקית. כל ארגוני הרווחה וכל ארגוני הצדקה וכל אלה שמחלקים אוכל לא יכולים לטפל באוכלוסייה כל כך גדולה. צריך לשנות את התנאים, צריך להגיע למצב שיש הרבה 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 פחות עניים. ואת זה רק הממשלה יכולה לעשות על ידי שינוי חוקים ועל ידי תמיכה במי שצריך לתמוך בו כדי שחייו יהיו טובים יותר.